האנלוגיה מספר 4 היא יבשה רעש. מה זה יבשה? יבשה זה רעש מאוד קטן, מאוד קל. אז אפשר להגדיר את זה ככה. A הוא B קטן או קל. בסדר. בואו נבדוק עכשיו איזה מהתשובות מתאים לקשר הזה. האם ניואנס הוא הבדל קטן? בהחלט. ניואנס זה הבדל קטנטן קטנטן בין שתי דברים שמאוד קשה להבין את ההבדל ביניהם. זה הניואנס, יש איזשהו הבדל שהוא מבדיל ביניהם, אבל הוא הבדל לא גדול, הוא הבדל קטן. ולכן התשובה הזאת בהחלט יכולה להיות, נחכה לפני שאנחנו מקיפים אותה. דיאלקט ושפה. דיאלקט זה איזשהו ניב או גרסה של השפה. אבל זה לא שפה קטנה, הוא שפה קלה. זה לא הסיפור פה. קטגוריה וסוג זה בעצם מילים נרדפות. אפשר להגיד קטגוריה, אפשר להגיד סוג, סוג, קטגוריה זה מילה יותר לועזית, אבל זה בעצם מילים נרדפות. אמפתיה ורגש. מה זה אמפתיה? אמפתיה זה להבין רגש של מישהו אחר, או להביע רגש כלפיו. אבל זה לא רגש קטן, זה לא סוג של רגש, ולכן התשובה הזאת גם היא לא נכונה, ונשארה תשובה אחת. ניואנס זה הבדל קטן, כמו שגם יבשה היא רעש קטן.